נולדתי בארץ למשפחה מאמינה. תמיד ידעתי את הדרכים שאלוהים מצפה שאני אלך בהם, אבל לא הלכתי כי זה לא היה אישי לי, והיה לי דברים אחרים יותר טובים לעשות. כמו כל בחורה ישראלית, חיפשתי את עצמי במסיבות, באלכוהול, בבנים בעיקר. ובמקום למצוא את הדברים שרציתי, מה שמילא אותי היה בדידות ודיכאון, וחלל שפשוט העמיק והתעצם. הדבר היחידי שמילא את החלל הזה בחיים שלי היה ישוע המשיח, והוא גרם לי להתמסר אליו ולתת לו את החיים שלי. אני פשוט מציעה לכל מי שמסתכל ומסתכלת כרגע על העדות שלי, לחפש את ישוע בשביל עצמו ולזרוש שימלא את החלל הזה גם בחיים שלו.